יד האל או יד גורל הביאה אותך אל דלתי כשעוד הייתה סגורה, והיום אני חוזר אותה פותח אל דירה והיא ריקה נורא. כל אותן לשונות רעות לבסוף יכולות לראות איך בין מחול שדים נותרנו שנינו עוד רוקדים, כי אחרי הוויכוחים נותרו רק חיוכים, זיכרונות יפים וכמובן שני מלאכים. אני לא אומרת זה מספיק אולי, כמה טוב שאת עוד חלק מחיי. כן, אחרי כל הפרדות דרכינו נפרדות, יש כל כך הרבה דברים עליהם להודות. אני מודה מעט מדי, כמה טוב שאת עוד חלק, את עוד חלק מחיי. מסלולים שנפרדים ומובילים כל אחד לכיוון אחר, נפגשים ומתחברים ברגעים שאותם אני תמיד זוכר, כי היה